עשור. שמה התורה מדברת על פרשת סוטה. שם כתוב איש איש כי תסתה אשתו מעלה בו מעל. מה זה כי תסתה אשתו? סוטה. אבל תסתה כותבים עם סמך, שואלת הגמרא במסכת סוטה ולא עם שין. למה כתוב פה כי תסתה עם סמך? עם שין, אומרת הגמרא, כי תסתה, כי תשתה, מלשון שותה. אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. צריך לדעת שכל המציאות של החיים שלנו, שאדם חוטא, זוהי רוח שטות. כל חטא שאדם לא יעשה, בין אם זה גניבה, בין אם זה ניוף בר מינן, לא משנה מה שלא יהיה, בין אם זה חס ושלום, אפילו הגדול שבגדולים זה רצח, השם אצלנו, זה הכל רוח שטות. אתה יכול לראות הרבה פעמים אנשים אומרים לך, וואלה, לא יודע מה קרה לי באותו רגע. לא יודע מה עבר לי בראש, אתה שומע את הלשונות האלה. מה זה מה קרה לי, מה עבר לי בראש באותו רגע? מה, אתה לא נורמלי? כן. לרגע הוא איבד שפיות. לרגע האדם הזה לא היה פה. הגמרא אומרת, חזן אומרים, שמי שכועס, הוא לא שולט על עצמו באותו רגע. הכועס והשתוי, הם לא נמצאים פה. מי ששתוי, הוא לא, אין לו כושר שיפוט. בן אדם שתוי, שיקור ומשוגע. הוא נהיה כמו, כמו קוף. הוא עושה שטויות, הוא משתגע. הוא לא שולט בעצמו. כל השיפור, כושר השיפוט שלו נעלם. גם הכועס, באותו רגע הוא לא רואה בעיניים מה הוא עושה. הוא אחר כך הרבה פעמים, ברוב הפעמים, מה זה הרבה פעמים? הוא מצטער על מה שהוא עושה. אז למה הוא מגיע לזה עוד פעם? כי עוד פעם כעס. אבל הוא הבטיח לעצמו שזה לא יקרה. כן, הוא הבטיח לעצמו שזה לא יקרה. הבעיה היא שהוא הבטיח לעצמו שזה לא יקרה. הבעיה היא שהוא לא עשה כלום כדי שזה לא יקרה. כדי להגיע למצב שאני יכול לשלוט, אני צריך לעבוד על מידותיי. ולעבוד על המידות זה לא בדיוק בראש מעייניו של כל אדם. לא כל אחד באמת מוכן להשקיע את ההשקעה הגדולה הזאת שנקראת תיקון המידות. זוהי עבודה קשה ורבה. עד כדי כך שהחפץ חיים, כולם מכירים את זה, רבי ישראל מסלנט כותב, שיותר קל לסיים את כל השס, מי שיודע מה זה לסיים את השס, מאשר לתקן מידה אחת. הרבה יותר קשה. כי לתקן מידה אחת זה עבודה בפנים. זה עבודות הפנימיות, זה עבודות הקשות. ולכן כל אחד צריך לדעת. איש איש כי תסתה אשתו, בן אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות, אל תיקח סוטה אלא שוטה. וכל אחד ואחד מאיתנו, כאשר הוא עושה כל עבירה כזו או אחרת, זו רוח שטות. מאיפה הרוח הזאת מגיעה? זה רוח צפונית, רוח דרומית, רוח מערבית, רוח צפונית, איזה רוח? זה מזרחית, מאיפה היא באה? היסוד רבותיי של רוח שטות תמיד מגיע לאדם או מהאוזניים שהוא שמע, הגמרא אומרת, אוזניו של אדם נחוות תחילה לכל האיברים, שמע את הדברים, והרבה פעמים אנחנו חושבים, מה, שמעתי, מה יש בזה? אוי ואבוי, מה היית יודע מה השמיעה באוזניים עושה לך? זה נכנס לתת מודע. אנשים אומרים, אני שומע רדיו. מי יושב ברדיו מאחורי המיקרופון? איש ירא שמיים, בעל מידות, דרך ארץ, צניעות. מה הוא? אם האדם הזה יש לו דעות כפרניות, או שהוא בעל מעשים רעים, או שהוא רשע שעובר על כל התורה כולה, תדע לך, מוות בסיר. כך חז"ל מגדירים את זה. מה זה מוות בסיר? זה כמו אדם אומר, מה יש בזה? אני אוכל מהסיר מדמעלה, ובתוך הסיר יש הרס. זה מוות בסיר. אני שומע אותו, מה יש בזה? הדעות הכפרניות שלו יחדרו לך לאוזניים, ומהאוזניים זה חודר לך למוח, ותדע לך שזה יושב ודוגר. איך כתוב בגמרא, איך הגמרא קורא לזה? אתם מכירים את הנוסח? נכנסו בו הדברים כערסו של הכנאי. מה זה ערס? שהוא נכנס, אתם יודעים, שמע כל החיים שלו נחש, נחש. אז הוא רואה בעצם המחשבה על נחש, הוא לא יכול להכיל את זה, הוא שומע נחש, הוא... יום אחד קרה לו שהוא הרים איזה אבן והוא קיבל, נחש! ואחרי שהוא הוקש פתאום הוא התעשת, הוא אומר, זה הכל. תראה שתי חורים, זה אפילו לא ביסיל כלב. וואלה, שפענו שלך יותר חזק. זה כל הנחש. משוגעים.
הוא צודק הטיפש הזה. נחש לא צריך כלום. יש נחשים, אתם יודעים, שהם צריכים לנשוך כדי להזריק את הארס. מי שלא יודע, נחש יש לו שן. השן היא כמו מזרק, היא חלולה, יש לה חור, חלול. למעלה יש קרית של ארס. ברגע שהוא נושך, הוא לוחץ על הקרית, הוא מזריק לך. זה נחש. יש נחשים שלא צריכים אפילו לנשוך. הוא שולש את השיניים החוצה, הוא נותן לך שריטה. הוא צריך דם. ברגע שיש דם, והארס נכנס, נוגע בדם, זה נכנס פנימה. אם זה ייפול על עור ריק, קשה מאוד שזה יעבוד. אבל צריך דם. הוא צריך יותר, הוא נחש לא צריך הרבה, הוא צריך פשוט לחדור אליך. לא הבנת? ארסו של החנאי נראה קטן, טיפה קטנה. אבל מזה הבן אדם מת. ממבה, 3 שניות. לא מספיקים להגיע לא לבית חולים. הוא לא מספיק לעשות צעד, להגיד וידוי, לא יכול. ממבה זה ארס שלו, זה כמו כספית. ישר, אני עולה למוח, 3 שניות בן אדם מת. אין לי מי לדבר בכלל. אתה מבין על מה מדובר? החנאי. הארס שלו נכנס ועובד. רבותיי, נכנסו בו הדברים כארסו של החנאי. זה פשוט יושב ודוגר. נראה לך שלא קרה לך כלום מהשמיעה הזאת, אתה טועה. פתאום הבן אדם מדבר. בוא נזהו. אני לא מאמין מה שאני אומר מהפה שלו. כן, אני חושב ככה. אתה לא חושב ככה. אתה שמעת ככה וזה דגר לך ככה. ועכשיו אתה חושב ככה. פעם לא חשבת ככה. קראת ספרים. מי חיבר את הספרים האלה? הקורא בספרים החיצוניים אין לו חלק לעולם הבא. משנה במסכת סנהדרין. יש פרק 11, פרק חלק. כולם אוהבים לקרוא את ההתחלה. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שלא צדיקים. איזה יופי, לכולם יש חלק. אז מה הבעיה? אפשר להיות טומי לפיד, ואפשר להיות, אני יודע, תמר גוז'נסקי, אפשר להיות אינדיאני, ווואלה, יש לי חלק לעולם הבא. אבל תקרא את ההמשך. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, את זה כולם מדלגים. מה עם אלו שאין להם חלק? את זה אתה לא קורא. הקורא בספרים החיצוניים, והלוחש על המכה, ואומר אין תורה מן השמיים, ואין תחיית המתים. למה לא קראת את זה? מה זה קורא בספרים חיצוניים? ידיעות אחרונות, ספרים חיצוניים. מעריב הערבים, ספרים חיצוניים. כל אלה ספרים חיצוניים. כל מי שספר שכתב אותו אדם שהוא לא ירא שמיים, אדם שהוא אפיקורוס, מה זה אפיקורוס? מה זה אפיקורוס? חזל אומרים אפיקורוס, אפיק רסן. הוא הוציא את הרסן מהפה שלו. הוא מסוגל לדבר על תלמידי חכמים ולהגיד הדתיים האלה? איך שהוא אמר את המילה הזאת, הדתיים האלה, הוא נקרא אפיקורוס. קראת מאמר שלו, אין לך חלק לעולם הבא. מה אתם אומרים? מישהו אכפת לו? תן לי רגע לראות. מה אתה קורא? מותר? אסור! זו משנה, זה הלכה. זה לא איזה המלצה. אסור! אבל תן לי שנייה, אסור! וככה זה הולך. ויש כאלה, לא, לא, אני רוצה לקרוא כדי שאני אהיה בדרגה של דמה שתשיב לאפיקורוס. הוא קורא את זה בשביל לדעת. אתה אחי? אתה ברמה הזאת? אתה באמת רב? תלמיד חכם שאתה יודע להוציא כמו רבי מאיר? רבי מאיר ידע להוציא פסולת מתוך אוכל, תוכו אכל רימון מצה, תוכו אכל קליפתו זרק. אתה ברמה הזאת? איפה אתה אוכל? מה אתה מבלט את המוח? אתה מתעסק עם בעלי תשובה? מה אתה עושה בדיוק? כל אחד מאיתנו צריך להכיר את מקומו ולדעת שרוח שטות לא באה מרוח שמנשב איתו בקיץ ולא בחורף. זה בא משמיעה, זה בא ממחשבה, זה בא משיחה. הרבה פעמים אנחנו מפתחים שיחות שאנחנו צריכים לפתח אותן. עכשיו אנשים מגיעים לעבודה, אחד אומר לך, בוא נעת הדתי, יש לי שאלה. איזה שאלה אתה רוצה לשאול? משהו, אתה יודע, באמונה. באמונה? נלך לרב. אתה דתי? נכון, אני דתי. מה זה אומר? תגיד לו, אני אשאל אותך שאלה, לפני שאתה שואל אותי שאלה. כמו שאמרתי לכם, יהודי תמיד עונה בשאלה. זה המוטו שלנו. מישהו פעם שאל יהודי אחד, למה אתה תמיד עונה בשאלה? אמר לו, למה לא? הכל בשאלה, אין מה לעשות. כך זה דרך הגמרא. אתה שואל, אני אשאל אותך חזרה. תגיד לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה בריא? כן. אוקיי, אז תבדוק לי את הגרון. מה הוא יענה לך? מה, אני רופא? מה, מי שבריא הוא רופא? זה שאני היום מאמין, זה אומר שאני בריא. זה אומר שאני רופא, שאני יכול לענות לך על שאלות באמונה? זה, בשביל זה יש רופא, יש רב. הרמב״ם קורא לרבנים, רופאי הנפשות. וכל אלה שהם לא עובדים את השם נקראים, או שיש להם בעיות במידות, נקראים חולי הנפשות. איך נקראים החכמים? רופאי הנפשות. לך לרופא, מה אתה בא אליי? סלח לי, בוא שנייה. הגרון. גרון, הוא בא יותר רבו קצת, מה אתה בא אליי? מה אני רופא? מה אתה בא אליי? השן! תמיד צבא, אתה נוציך את כל השיניים. מה, אני רופא שיניים? מה אתה בא אליי? כאילו,
איפה השכל שלך? יהיה לך בעיה באוטו, אז אתה תבוא תגיד לי, בוא תתקן לי את הקלאץ', בוא תחליף לי גיר, אני נראה לך מכונאי. כל אחד יש את המקצוע שלו. יש רב שזה המקצוע שלו, גש אליו. זה העבודה שלו. למה אתה בא אליי? מה שקורה זה, אנחנו מנסים להיראות חכמים. בפרט, למי זה קורה הכי הרבה? זה צפצוף הזה. בפרט, למי זה קורה הכי הרבה? זה קורה לבעלי תשובה. כי בעל תשובה, יש לו תכונה במוח, שאם הוא חזר בתשובה, אוטומטית כל העולם חייב לחזור בתשובה. יש כזה קטע כזה שהוא חייב להחזיר את כל העולם. כי מה, אני חזרתי, איך אתה לא תחזור? עכשיו הוא חושב שאם הוא בעל תשובה, הוא יכול להחזיר בתשובה. מי שיודע לשחות, יודע להציל? לא. רבותיי, מי שחושב שאם הוא יודע לשחות, יודע להציל, אני מבשר לו בשורה רעה מאוד. יום אחד הוא יכול למות, זה שהוא יציל יחיה ואתה תמות במקומו. ואתה תהיה כפרה עליו. מה אתה הולך להציל אם אתה לא יודע להציל? להציל זה מקצוע בפני עצמו. זה שאתה יודע לשחות זה בסדר. להציל זה מקצוע. צריך לדעת איך מצילים, איך מגיבים, איפה צריך לתת לו פעמים גם בוקס בשביל להרגיע אותו, למה הוא יטביע אותך. זה עבודה בפני עצמה. אין שום קשר בין ידיעת השחייה לידיעת ההצלה. אתה יודע לנהוג, אתה יודע להיות מורה נהיגה? אני שואל אותך שאלה, אני שואל אותך עכשיו מכיסא, אתה יכול ללמד מישהו נהיגה, אתה יכול? חלומות בלילה. אתה לא יכול להיות. מי שיודע ללמוד, יודע ללמד? לא תמיד. לא תמיד. זו מקצוע בפני עצמו. מי שמחונך יכול תמיד לדעת לחנך? יכול להיות שהוא מחונך, הוא לא יודע איך להעביר את המסר לחניך. זו עבודה בפני עצמה. אתה בעל תשובה הולך להתווכח. קודם כל צריכים לדעת שלהתווכח, גם אני, אם אני היום רב ואני מתעסק בזה, אם אני רואה אחד שבא להתווכח, אני אומר לו, סטופ. אני לא מעוניין להתווכח איתך. אתה לא באת לשמוע, אתה באת להשמיע, ומזהים את זה מהר מאוד. אתה רואה שהוא בא להתווכח, הוא בא להשמיע, הוא בא להראות לך שאתה טועה. אתה באת להחזיר אותי בשאלה? תשמע, אני אגיד לך ככה, לך אין סיכוי להחזיר אותי בשאלה, ואני רואה שלי אין סיכוי להחזיר אותך בתשובה. אז בוא, נשאר חברים, אבל מרחוק. עם השמאל ואימינה, ועם הימין והשמאלה. אנשים אחים אנחנו, הכל בסדר. סתובב לכיוון שכך אומר אברהם ללוט, שהוא קלט שמדובר פה. רבותיי, לוט, הולך את אברהם, דבוק בו. לא יומן כי יסופה. אברהם קולט פה מסר של כפירה. מה הוא אומר לאברהם? ויסע לוט מקדם, חזל מגלים לנו, מקדם מקדמונו של עולם. מה קרה? מה זה מקדמונו של עולם? אמר, אי איפשי, אני לא רוצה, לא באברהם, לא ברב הזה, ולא באלוהיו. בואי נעד. אתם חושבים אחד היה עם בבסלי 20 שנה, 30 שנה. אתם קולטים מה היה ממנו? אחד עם רבי שמעון ביוחאי. לא רבי שמעון, אברהם אבינו. אתם יודעים מה מגדיר רבנו הארי? רבנו הארי אומר שכמו שאנחנו לא יכולים להגדיר את הקדוש ברוך הוא ואבוי למי שיחשוב את הקדוש ברוך הוא בגוף ודמות הגוף, אותו דבר אין לנו השגה מה זה האבות. אז תראו לעצמכם, אחד הולך עם אברהם אבינו. אברהם אבינו, ראש המאמינים, הולך איתו יום ולילה. תשמעו מה שהוא אומר פה. על מה? ואי ריב בין רואה מקנה אברהם לרואה מקנה לוט. על מה הריב? על חתיכת מרעה? שהם אומרים, תשמע, בוא'נה, אברהם אבינו נזהר מגזל. הגמלים של אברהם, כתוב שם, ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו. שואלים חז"ל, גמלים מגמלי אדוניו? שמעתם פעם על גמלים מסוג גמלי אברהם אבינו? אני שמעתי פרת משה רבנו, אבל גמלי אברהם אבינו עוד לא שמעתי. גמלי אברהם אבינו? מה זה, יש מכונית פג'ו, יש מכונית סיטרואן, יש מכונית רנו, אין, כל הצרפתים הבאתי. מה יש? יש כל מיני מכוניות. אז יש גמלים, גמל משה רבנו וגמל אברהם אבינו? שואלת הגמרא, מה זה שונים חז"ל? אומרים חז"ל, גמלי אדוניו, שהם כולם היו יודעים שרואים אותם ברחוב את הגמלים של אברהם, יודעים, הנה הגמלים של אברהם, איך אתה יודע? מה אתה לא רואה? מה אני רואה? הם תמיד יוצאים עם רסן על הפה. למה? שלא יראו בשדות זרים, נהיה נזהר מגזל. מי שחי באמונה לא גונב. מי שמאמין לא גונב. הוא יודע שזה אסור. ודבר שני, הוא מבין שאם יש לו אמונה, אז אין לו מה להסתכל על מה ששייך לחברו, כי מה ששייך לחברך, למה לא יהיה שלך? אברהם אבינו לא גונה. אז הגבאי ריב, למה הרועים של אברהם אבינו נרבים עם הרועים של לוט? כי הרועים של אברהם אבינו הם ירח שמיים. הם רואים שהם מראים את השדות, את הגמלים שלהם בשדות זרים. אז הם אומרים להם, רגע, הלו, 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 מה זה? מה אתם עושים? אסור! תשמעו איזה אמירה.
מה זה אסור? והכנעני והפריזי אס בארץ, כתוב בפסוק. של מי שיחתר סמנתיים, הכנעני והפריזי? מה הם אומרים? שמו איזה סברה, שמו איזה סברה עקומה. שמו איך מתירים את השרץ ב-150 טעמים. הרי לוט הוא הכי קרוב לאברהם. ולאברהם אין בן, אז אין מי שירש אותו. בוודאי גם לא יהיה לו בנים. זאת אומרת, הם גם לא מאמינים במה שהשם הבטיח לאברהם שיהיה לו בן. לא יומם כספר. וממילא מי הולך לרשת אותו? לוט. ולמי מגיע הארץ הזאת? לאברהם. אז ממילא, מי שהולך לרשת אותו, אז ממילא, בעתיד זה שלנו, אז עכשיו זה כבר שלנו. לסברה. עקומה ביותר. מה אומר אברהם ללוט? אל נא תהי מריבה ביני וביניך. ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים, אחים, אנחנו, ייפרדנה מעליי. אם השמאל, אם אתה הולך שמאלה, והימינה, אני הולך צד ימין. אם הימין, והשמאלה. אתה הולך ימינה, אני הולך שמאלה. אני איתך, לא נשאר. וישא, ויבחר לו לוט את כל כיכר ירדן, כי כולם משקה, לפני שחית השם את סדום ועמורה. וישא לוט מקדם. חז"ל אומרים, מה זה וישא לוט מקדם? אמר, אי אפשי, אני לא רוצה לא את אברהם הזה ולא את האלוקים שלו. לאן הלכת? אברהם קולט כאן אם יש לו עסק. בן אדם שלא ירא שמיים להיות ידו, זה מדבק. לך. לא שאני לא אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני שונא את השיטה שלך. אני שונא את הדרך שלך. ותראו שאברהם אבינו מסר נפש כדי להציל את לוט. שלוט נשבע, מי הלך להציל אותו? אברהם אבינו, מה זה קשור? זה שאתה עכשיו לא במצב של לעבוד את השם ואתה ירוד, אני מוכן למסור נפש בשביל להציל אותך. אבל מכאן ועד להיות לידך, זה כבר מחלה מדבקת. איתך אני לא נמצא. זה נקרא רבותיי רוח שטות, תדעו לכם. אנשים לא מבינים שלדבר עם אדם כופר זה מזיק. זה מקלקל, זה מוות בסיר. גם אם לא הרגשת כלום היום, פתאום אתה תראה שאתה לא יכול להתפלל. אנשים פתאום אומרים, אני לא מסוגל להתפלל. אני לא מסוגל לפתוח ספר. לא פתאום חושב שזה בא. מה זה וירוס? לא, זה לא וירוס, זה הווירוס. זה עבירות. אתה שמעת זבל, נכנס לך במוח, תשתש בינך לבין הקדוש ברוך הוא, ופתאום בטח. האור האלוקי לא מגיע אליך, אז למה שתרצה להתפלל? למה שתרצה לפתוח דף גמרא? שואל אותך שאלה. פתחת את העיניים, הסתכלת בכל מיני מקומות, הכנסת לתוכך רוח של זבל. מה ציפית עכשיו לראות? שבאמת יבוא לך לראות אותיות שאומרות אביי רבה, ואמוראים ותנאים קדושי עליון, ודברי תורה שניתנו בסיני? ממש לא. שותה! שוטה! השטות נכנסה לך דרך האוזניים או דרך העיניים, והיא עושה את העבודה שלה. השארת פתח לעכברים, אל תשאל למה יש חורים. אמרתם, למה יש חורים בתבואה, למה חסר? בטח. בטח, לאו עכבר הגנב, חור הגנב. חזור, עכבר הוא לא גנב, החור הוא הגנב. השארת פתח, אל תשאל שאלות למה. למה אתה משאיר פתח? ברגע שאני משאיר פתח. האוזניים שלי פתוחות לשמוע מה שלא צריך. העיניים פתוחות לשמוע מה שלא צריך. המחשבה! לחשוב מה שלא צריך, אחר כך אל תשאל שאלות על רוח שטות. למה אני שותה? שותה! זה לא בא לבד. שותה זה בא כתוצאה מאיזה רוח. יש, דרך אגב אני מזכיר, הגאון מווילנה כותב, שמאוד מאוד רע אותם אנשים שמסתובבים בבתי קברות. אומר, בבתי קברות מסתובבים רוחות. והרבה פעמים של אנשים לא צדיקים, בלשון המעטה. והם נכנסים לתוך האנשים, אומר, תדע לך, רוב האנשים שנמצאים בבתי משוגעים, זה אנשים שחסרו בהם רוחות מבתי קברות. שאלה חושבים בית קברות, זה מקום, מה אתה עושה שם? כבר אם אתה נכנס, צריך להיזהר. לטבול לפני שאתה הולך לשם, ואיך שאתה יוצא מיד לטבול. זה דברים שהשם יצילנו. רבנו אריק כותב, מי שלא תיקן עוון קרי, שלא יעיז להיכנס לבתי קברות. מישהו יכול להרים את האצבע להגיד לי, תיקן? באיזה מוסך היית? ספר לי, אני רוצה לדעת. תיקן, מה תיקן? פחד אימים. לכן אני אומר, צריכים לדעת רבותיי, הרוחות האלה נכנסות. הרוחות האלה נכנסות ונכנסות הדק היטב לצערנו והיטב הדק, ולך תוציא את זה אחר כך. אז למה? למה לי להיכנס למקום שאני אחר כך לא יודע איך אני יוצא ממנו, ואחר כך הוא הולך לרבנים ומקובלים ומקופלים ומבולבלים, ולי הוא מבולבל אפילו הוא מגיע, לאפילו הוא מגיע. בלבל את המוח, תגיד לי בשביל מה, אבל למה עשית לעצמך את הצרה הזאת? אני יכול להבין? למה נכנסת לשטות הזאת? למה? למה רצית להראות את עצמך חכם ולהתווכח עם איזה אדם להראות את הידיעות שלך? אני סיפרתי לכם פעם, אני אספר לכם את זה עוד פעם. היה לי שיעור
במשך 10 שנים, לערך 10 שנים במוצאי שבת בקריית אונו. איזשהו שהרבה אנשים עד היום בוכים למה סגרתי אותו, אבל כבר זהו, הגיעו מים עד נפש, לא יכולתי יותר. אבל נכנסו מהשיעור הזה עשרות ואם לא מאות בחורים לישיבות. אתם לא מבינים מה זה היה בשיעור הזה, זה היה משהו מטורף. ומלא מהם היום ממש תלמידי חכמים, חלק מהם מרצים היום, בערכים. ומה אני אומר לכם? יום אחד, אני רואה איזה אחד יושב עם משקפיים, נראה כמו איזה דוקטור, משתכל עליי כל השיעור. מסיים את השיעור האלה, אני יכול לדבר איתך, אמרתי לו, בבקשה. אני יכול לשאול אותך שאלות באמונה? טוב, מה אתה רוצה? תשמע, אני דתל"ש. אתה יודע מה זה דתל"ש? דתי לשעבר. יפה, הגדרה מצוינת, דתל"ש. ואני יודע גמרות ורמב"מים בעל פה. באחד הישיבות התותחים, שמעתי אותו מדבר, קיבלתי חררה. אתם לא מבינים, רבותיי, מריץ גמרות. רמב"ם, יענו, אז אתה על דקן רב, או שאולי אתה ערב רב. משהו פה, כאילו מה? מה עכשיו? אז הוא מתחיל. וואו, איזה כפירות, השם ירח, אני אומר לכם, הכפירות מהרמות הכי גבוהות שיכולות להיות. אמרנו, הלו, תרגע. אמרתי לו, תגיד לי, שאלה אחת לי אליך. איך זה התחיל? אך היית בחור ישיבה, מה קרה? נכון שקראת בספרים של חוקרים ומדענים? אמר לי כן. אמרתי לו, פה הבנתי כבר הכל. אז הוא התחיל לשאול אותי שאלות, אבל אני באמת אותו לילה הייתי טיפש. חשבתי שאולי הוא באמת בא לשמוע, והוא הציג לי את עצמו כאחד באמת שבא לשאול ורוצה תשובות. וואי, פתאום אני קלטתי שזה לגמרי אחרת. הבן אדם שטוף בזבל ברמות שאין דברים כאלה. מה אני אגיד לכם? אמרתי לו, חבוב, בוא נעצור פה, אני לא אעזור לך, אתה לא תעזור לי. הוא אומר, תשמע, דיברתי עם הרב זמיר, דיברתי עם הרב נוי גרשן. אין מישהו, כבר לא ישבתי איתו, אמרתי לו, תקשיב טוב. עליך נאמר, כל בעיה לא יישובון, לא ישיגו אורחות חיים. עזוב אותי, לך. אני רוצה להגיד לכם משהו. שבועיים, שלושה שבועות, שבקושי יכולתי להתפלל. מהטמטום שהוא הכניס לי באותו לילה. אתם לא מבינים על מה אני מדבר איתכם. הייתי, אומר לכם, ב-18, הייתי עוד שנייה מתפרץ בבכי דם. לא יכול להתפלל. אומר לכם את האמת, לא יכול להתפלל, לא יכול ללמוד. המוח שאני הרגשתי אותו כמו כולו מלא זבל. מאז, קיבלתי על עצמי, אמרתי בלי נדר, יותר בחיים שלי. אין מצב שמישהו כזה יבוא לדבר איתי ואני מדבר איתו. אדוני, לא פה. למדתי לפחות מזה משהו, שאני יכול להביא את זה, להעביר את זה גם לאחרים. האמת שלפני זה ידעתי את זה, אבל לא ידעתי עד כמה זה חמור, אבל שם כבר, שזה קרה לי, כבר הבנתי את זה עד כמה זה חמור וכמה נורא והיום. רבותיי, דעו לכם, רוח שטות לא נכנסת מהחלונות. נכנסת מהאוזניים, נכנסת מהעיניים, נכנסת מהמחשבות שלנו. תדעו לכם, זה לא בא סתם. וכל אחד צריך לדעת לשמור על החלונות האלה, לשמור על הפתחים האלה, ולא לתת לכל רוח להיכנס ולנשוב לנו בתוך האוזניים או בתוך העיניים או במחשבה שלנו. זוהי העבודה. וכשאדם, רבותיי, שומר על גדרים שמדינה יש לה חומות גבוהות, דלתיים ובריח והן סגורות ויש שומרים, אז הסיכויים לחדירה הם קטנים מאוד. אבל רבותיי, כאשר הם עשירים, עמדה ללא שמירה, עמדה לא מאוישת, החומות פרוצות, שוכחים דלתות פתוחות, מזלזלים בשמירה, לא להתפלא אחר כך למה קרה ולמה קרה וועדת חקירה, לא צריך, אין מה לחקור. לא שמרו. רבותיי, השמירה היא צריכה להיות גדולה ורבה. ובפרט עכשיו, כשאנחנו מדברים על מצב של כניסה לקראת מתן תורה, אדם רוצה לקנות תורה, אין מצב של זה וזה ביחד, זה לא ילך. חבל על הזמן, רבותיי, מי שמנסה את זה חבל על הזמן. זה לא ילך, אור וחושך לא משמשים ביחד בערבוביה. יש או תורה או זבל, שתיהם ביחד זה לא ילך, זה לא ילך. וכל אחד צריך לדעת שצריך להתפלל על זה, אני מבין שזה קשה.
צד אחד הוא לומד תורה, צד שני הולך עושה דברים כאלה שלא הולכים בד בבד עם התורה. אני מבין שזה קשה. אבל לא לקבל את זה. זאת אומרת, גם אם אני עכשיו במצב ביניים, שאני עדיין בדרך של עלייה, ואני עדיין גם פה וגם שם, לא לקבל את זה כדרך. יש כאלה שאצלם זה דרך. גם זה וגם זה, מה יש בזה? שנאמר, מזה ומזה אל תנח ידיך. אומרים לך פסוקים גם. תבכה על זה. תבקש על זה. תתחנן על זה. זה יבוא. לקבל את זה כדרך זה אוי ואבוי. אין מצב, רבותיי, שלחגוג על שני הסעיפים. זה אוי ואבוי. וזה כל אחד, רבותיי, מאיתנו יש לו את הכוחות הללו, רבותיי, תדעו לכם, גם אם הוא לא מאמין בעצמו. תדע לך, יש לך את הכוח לנסוק. יש לך את הכוח לעלות. יש לך את הכוח להעפיל ולעלות למעלה, למעלה של מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. זה שאתה לא מאמין בעצמך, זה עוד בעיה בפני עצמך, שגם בטח צריך לטפל. זה עושים על ידי תפילה. זה עושים על ידי זהירות. זהירות מביאה על ידי זריזות. וכן, זה הדרך כל הברייתא שרבים בכנס בני ירד שמגיעים אפילו לרוח הקודש ולנבואה. מישהו מאמין שיכול להגיע לזה? רבים בכנס בני אומר, כל! מה זה כל? הוא לא אמר רוב, חלק, כל! כל מי שיעשה את מה שאני אומר פה בברייתא הזאת, יגיע לכל המידות הללו. אז זה, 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 זה יסוד. רבי מאיר אומר, כל הלומד תורה לשמה זוכה לדברים הרבה. גם הוא אומר, כל. זה לא חלק, זה כל. זאת אומרת שאם אני אתאמץ ללמוד תורה לשמה, שהתורה תהיה לשם שמיים, שאני לא אחפש את הנגיעות האישיות שלי, שאני אחפש באמת איך לשמח את מי שאמר והיה עולם, ולדעת שאני מקיים בזה את הייעוד שלי שלמענו נשלחתי, ואני שמח שהקדוש ברוך הוא שמח. ואני מאושר שהקדוש ברוך הוא מצא קורת רוח בעולמו. וזה, וואו, אשרה ואשרה חלקו של אותו אדם שזוכה לזה. סוטה לא הגיעה סתם למצב שהיא פתאום השתגעת. והיא מסרכת את דרכי הבר מינן. והיא מוצאת פתאום את עצמה בחק ידיים זרות. מה קרה? מה לא היה טוב לך בבית? היא התחילה לחטט בחוץ ולגשש ולראות, אולי יש משהו יותר טוב ממה שיש לי. והדשא של השני תמיד הוא יותר ירוק. מי שלומד בישיבה, מסתכל לחוצה, תראה מה נעשה שם. אלה שבחוץ אומר, תראה איזה כיף לזה שבישיבה. זה שעובד אומר, איזה כיף לזה שלא עובד. זה שלא עובד אומר, איזה כיף לא עובד. העולם משוגע. זה שנשוי אומר, איזה כיף לא הוא רווק. זה שרווק אומר, איזה כיף לא הוא נשוי. זה שיש לו ילדים, אומר איזה כיף לו יש לו ילדים, זה כיף לו אין לו ילדים. לא יודע, העולם שוגע, לא נתפס. לא נתפס. תמיד אדם רוצה את מה שאין לו. אמרתי לכם, זה תמיד, זה מה שהבעל שם טוב אומר. הרי האדם רוצה, והקדוש ברוך הוא רוצה לתת. נו, אז מה הבעיה? אני רוצה, הוא רוצה לתת. אז איפה, מה סתבי? מה זה היה, לא רוצה. אמר הבעל שם טוב, אתה יודע למה האדם אין לו את מה שהוא רוצה? כי את מה שיש לו הוא לא רוצה. מבינים מה פירוש? הרי מה לא משנה, מה שיתנו לך זה, אתה לא תרצה את זה, אתה רוצה תמיד משהו אחר. עכשיו אתה רוצה את זה, כן, ברגע שיהיה לך, אתה לא תרצה את זה, אתה רוצה משהו אחר. אז זה מנגינה שלא תיפסק לעולם, ועל זה נאמר, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אפילו מת, אפילו חצי תאווה הוא לא הגיע. לחצי עוד לא הגיע. לכן, היסוד הוא, במקום להגיע למצב שאני צריך כל החיים להילחם במלחמה הזאת, של להשיג עוד דבר, להשיג עוד דבר, וזה לא ייגמר, יש עצה פשוטה לעצור את זה באמצע הדרך. איך עוצרים את זה? הגמרא. יש לנו גמרא. בסוף מסכת, תמיד. הגמרא מספרת על אלכסנדרוס מוקדון. הוא אחד מהאנשים ששלטו בכל העולם כולו. אלכסנדרוס מוקדון, מי לא שמע את השם הזה? אותו אלכסנדר מוקדון רוצה ללכת, הוא כבש את כל העולם, ועדיין הוא לא רגוע, כי יש מדינה אחת שהוא עדיין לא כבש אותה, הוא קוראים למדינה הזאת אפריקי. מה זה מדינת האפריקי? זה מדינה שכולם שם נשים, פלא פלאות. אז הוא צריך לכבוש אותה. אבל איך הוא יגיע לשם? האפריקי הזאת זה מעבר להרי החושך. איך הוא יעבור את הרי החושך? ונגיד הוא יעבור. איך הוא יחזור הביתה? הוא לא ידע את הדרך חזרה. מה עושים? למי הולכים? את מי שואלים? את המדענים? את מי שואלים? החוקרים? הלך לחכמי ישראל. אמר להם, בעינה... דייסק למדינת האפריקי, אני צריך את מדינת האפריקי. איך אני אלך? יש מעבר להרי החושך. אמרו לו, מה הם אמרו לו?
אתה צריך להביא חמור, חמר חמר לווי, חמרים מלווים, דה פרשה בהברה. מה זה פרשה בהברה? הם הולכים בחושך, אין להם בעיה. החמור רואה בחושך. יש לו שפנפנים על העיניים של הצבא, הוא רואה הכל. אלא? יופי. תעבור איתם את הרי החושך, אבל טוב, אני חוזר. אולי אין בעיה, כשאתה הולך עם החמורים, כל פעם שאתה הולך, תשים עמוד, קשור חבל. עמי ותמי. עמוד, חבל. עמוד, חבל. כשתחזור, תחזיק בחבלים, תדע את הדרך חזרה. לדתיים האלה, יש להם תשובות לכל דבר. איזה יופי. אין בעיה. עשה, הגיע למדינת אפריקי. איך שהוא מגיע, הצבא של אנשים יוצא לקראתו. הניפו דגל לבן. נכנעים? תגיד לי, מה אתה עושה? אתה בא לי לחיים עם נשים? תראה, כל העולם אתה כבשת. ואתה בא לי לחיים עם נשים? תראה. אם נלחם איתך ונצא אותך, מה יגידו? איזה מלך אהבל. כבשת כל העולם, בסוף נשים כבשו אותו. על הפנים. ואם אתה תנצח אותנו, מה יגידו? גבורת למקטל נשי? גבורה גדולה, ניצח נשים. אז מה תרוויח? עזוב. חפף. עזוב, לא צריך. לא מתאים. אמר להם, וואלה, אתם צדקות? אתם יודעות מה? בסדר, לא רב איתכם. ידע. שולם? לא צ'ילבה? לא צ'ילבה. טוב, אפשר להיכנס לעיר שלכם? תפדל, בכבוד, אדוני המלך, תכנס. אפשר לקבל לאכול? אמר לו, בן בעיה. אמרה המלכה שלהם, תביאו לו שולחן מזהב. תביאו לו שולחן מזהב. יש להם כסף לבנות האלה, אה? טוב, תביאו לאכול. הביאו לו לחם מזהב, עוף מזהב, חומוס מזהב, טחינה מזהב, את המוח שלו טחון גם מזהב, הכל זהב. הוא מסתכל, בואי נראה, חשבתי שהן חכמות, טומטמות לגמרי. מה, תגידו, מי כאח לאין שדאבה? תגידו, אנשים אוכלים זהב, מה, אתם השתגעתם? אמרו לו, לא נראה לנו שהיית רעב, שבאת עד פה מהמדינה שלך לאכול שאין לך מה לאכול. אתה כבשת את כל העולם. אלא למה באת עד פה? כי יש לך עיניים גדולות, אתה רוצה זהב עוד. תוכל. מה, וואלה. צודקות. תודה רבה. סבעתי. אתה הולך? הולך, בורע. יצא החוצה. היה להם שתי דלתות מזהב של העיר, שסוגרים אותם. כתב על הדלתות של העיר שלהם. אנא אלכסנדרוס מוקדון, הוויתי שטיה ויאלפת עצת מין נשאיה. אני אלכסנדר מוקדון הגדול, הייתי שוטה, שוטה, שמעתם את הלשון? שוטה, רוח שטות, ולמדתי עצה, חוכמה מן נשים. אומרת הגמרא, בדרך הוא צריך לחזור הביתה. הוא רעב הבן אדם, לא נתנו, נתנו לאכול זהב מסכן, מה יום? לא הביאו לו לאכול בסוף. מה יגיד להם? תביאו לי עוף. לא נעים כבר. הבין את המסר, יצא החוצה. פתח את הציקלון שלו, הוציא מבפנים דגים מלוחים. מה היו לוקחים פעם? כפות שמורים? לוקחים מלוח, מלוח נשמע. הוציא דג מלוח, זה מלא מלח, אי אפשר לאכול, צריך לשטוף אותו. ירד לנהר, שטף קצת את הדג, בא להכניס לפה. מה זה הריח הזה? מריח של גן עדן. אמר, שמע מינה היי נערה מגן עדן עתיה. זה הדג, זה בא מגן עדן, נלך אחרי הערוץ, נראה לנו מגיע. הולך, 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 רואה שתי דלתות. אמר, זה פתח של גן עדן. כתוב שם, זה השער לשם, צדיקים יבואו בו. הלו, התחיל לדפוק, תפתחו לי, תפתחו לי. אמרו לו, אבל זה השער לשם, צדיקים יבואו בו. אתה לא יכול להיכנס בו. פתחו שערים ויבואו גוי צדיק. אמרו לו, אתה גוי, אבל לא צדיק. גוי אתה כן, אבל... איך תיכנס? אמר להם, טוב, לא נותנים להיכנס. אולי בכל זאת, אני אלכסנדר. אלכסנדר, שם אלכסנדר פה, אין. יש קפה אלכסנדר בתל אביב, שם. הוא לא נכנסי. נו, מה אתה רוצה? בקש משהו. אמר, אתם יודעים מה? וואלה, לא יודעים להיכנס לפחות מזכרת. משהו שאני אגיד, הייתי בגן עדן. אומרת הגמרא, זרקו לו חד גלגל עד עינה. זרקו לו גלגל של עין של בן אדם. עין של בן אדם. בנו של עולם, מה יעשה עם עין? אולי זה נגד עין הרע, איך תדע? כך שם את זה בתיק, הלך הביתה. כשהגיע הביתה, נכנס לו ג'ננה בראש. ובא לשקול את העין, כמה היא שוקלת, שוגע, שם את העין פה, ושם פה חצי קילו זהב. וואלה, העין? היא לא נראית לי כזו כבדה. שם קילו זהב, וואלה, העין? שתי קילו, מאה קילו, טון. כל כספו וזהבו, אדם שכבש את כל העולם. שם, והעין? בואי נה פה, משהו לא מסתדר לי. מה זה העין הזאת? זה העין של עוג מלך הבשן?
כמה היא שוקלת, ריבונו של עולם? אני רמתי אותה ביד. איך זה יכול להיות? למי קוראים עוד פעם? חכמי ישראל, אין מישהו אחר. ויקרא למלך לחכמים ויודעי הייתים. הלו, בואו הנה. מהי היי? מה זה פה? תספרו לי מה קרה פה. סיפר להם, זרקו לי מהשמיים, גלגל של עין, סיפר להם את הסיפור עם מה שהיה שם עם אנשים. אמרו לו, זה משמיים רצו לרמוז לך שאתה העיניים שלך גדולות. זה העיניים של הבן אדם. כל זמן שהוא חי, רוצה הרבה. נתת להם 100, הם רוצים 200, אז הם מנצחים. נתת קילו, רוצה 2 קילו. 100 קילו, רוצה 200 קילו. מיליון, רוצה 2 מיליון. אז אמר להם, מי אמר שזה נכון? אמר להם, אנחנו יכולים להוכיח לך, אמרו לו, בוא. הלכו, אמר, תביא חול. חול, מה זה עושים חול? תביא חול, שאל שאלות. תביא חול. לקחו חכמי ישראל חול, שמו על העין. חיסו אותה, איך שחיסו את העין, וואלה, המשקול... המאזניים ירדו לצד השני! אני לא מאמין. ניקו עוד פעם, פאק! שמו חול, פאק, פאק, פאק. נעד, רד עליה, אל תפחד. אוי ואבוי. אמרו לו, אתה רואה? זה מה שרצו לומר אתכם השמיים. הבנתם? איך עושים את זה? במקום לעבוד קשה, זה רוצה וזה לא רוצה ואת כל החיים מלחמה, שים קצת חול על העיניים. איך שמים חול על העיניים? אתם יודעים מתי שמים חול על העיניים? בר מינן שמתים. תזכר לעצמך את יום המיטה, תבין שהעולם הזה נגמר, תשים חול על העיניים, זאת אומרת, תסגור את העיניים, תפסיק להסתכל יותר מדי למקומו שאתה לא צריך, תדע לך, באותו רגע אתה נהיה שמח במה שיש לך. אנשים חכים להגיע למצב שהוא יהיה שמח ומאושר. אני אגלה לך סוד? לא, אני אגלה, זה חזל גילו. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אפילו חצי הוא לא ישיג. חצי. כי כשיהיה לך מנה, אתה תרצה 200. וכבר אמרנו את זה הרבה פעמים, שמנה ו-200. אז מי שיש לו 100, ומי שיש לו 200, זה שיש לו 100 יותר עשיר מזה שיש לו 200. כי זה שיש לו 200 רוצה 400, אז חסר לו 200 להיות עשיר. אבל זה שיש לו 100, חסר לו רק עוד 100 כדי להיות עשיר, כי הוא רוצה 200. תראו לעצמכם שאחד שיש לו שקל, חסר לו רק שקל. אז זה בכלל עשיר גדול. אז המנגינה הזאת לא תיפסק. איך עוצרים אותה? לא בזה שאני אשיג עוד 200, לא. תעצור את זה פה. תשים חסימה על העיניים שלך. תפסיק לחטט ולראות בשדות זרים ולנסות לראות מה יש במנה ובצלחת של השני. מה השם נתן לי, איזה הוא השיר השמח בחלקו. להיות שמח באותו חלק שנתן לו הקדוש ברוך הוא. להיות מאושר ממה שהשם נתן לו ולדעת שמה שהשם נתן לך זה הכי טוב בשבילך. לא הכי טוב שאתה חושב בשבילך, הכי טוב שהשם יודע שהוא טוב בשבילך. אתה לא יודע. אתה חושב שאתה יודע מה טוב בשבילך. הרבה פעמים אנשים מתבטאים, בואי נה, הכי טוב בשבילי. מי אמר לך מה טוב בשבילך? אף אתה יודע. מה אתה נהיית? מה? נביא? אולי זה הכי גרוע בשבילך. הרבה פעמים אדם משיג את זה בהמשך הדרך. והוא קולט שוואלה, זה לא היה טוב בשבילו בכלל. זה היה טעות מעיקרה. זה היה טעות אופטית רצינית מאוד. וזה העבודה שלנו. ברגע שלא ניתן באמת לאותם רוחות להיכנס לנו בתוך העיניים והאוזניים והמחשבה, רבותיי, ידעו לכם, אם אין רוח שטות, האדם נוסע לגל בחיים שלו. יש לו מסלול, מסילות בלבבם. אדם שרוצה להגיע לקבלת תורה אמיתית, צריך להביל את ענייני העולם הזה כדי לקנות כענייני העולם הבא. ואיך עושים את זה? רק על ידי זה שהאדם לא הולך ו... אתם יודעים, ראיתי סיפור על הרב אלישי ועליו השלום. ביוסף שלום אלישי ועליו השלום, שהיה צדיק יסוד העולם, תלמיד חכם עצום. אז חרצו יגן עלינו ועל כל ישראל. אז סיפרו שפעם, אתם שמעתם על הצפלין? צפלין זה היה כדור פורח. לפני שהמטוסים ככה היו, בזה, אז היה, הסתובבו פה בארץ עם הצפלין הזה. אז הוא התחיל לעבור בכל מיני מקומות, אז זה היה פעם שהוא עבר, וכולם היו יוצאים מחוץ לראות את זה. אז זה היה נדיר לראות דבר כזה, אז כולם יצאו וכולם ראו, אבל היחיד שלא יצא לראות זה היה הרב אלישי, וזה יושב ולמד. אז באו אליו אחר כך אמרו, למה הרב לא בא לראות? למה לא באת לראות? הוא היה עוד לא הרב, היה עוד בחור צעיר. למה לא באת לראות? כולם באים, זה לא פעם. זה פעם בחיים. אמר להם, אבל אני הבנתי שזה ניסיון גם של פעם בחיים. אם לצאת או לא לצאת. אז אני העדפתי לעמוד בניסיון של פעם בחיים, מאשר לראות צפלין פעם בחיים. איזה יופי זה, אז זה תשובה יפה.
נכון, מצד אחד אתה צודק, זה פעם בחיים לראות, אבל תדע לך, תדע לך ניסיון של פעם בחיים. ועמדתי בו, כולם יצאו ואני לא יצאתי. אז אני עמדתי פעם בחיים. אתם מבינים מה שזה עושה? אז זה באמת כוח גדול. אדם צריך לדעת הרווח כולו שלך. כשאתה נלחם, כשאתה לא מוותר לעצמך, כשאתה עומד על עקרונות, המרוויח הגדול זה אתה. דע לך, ברגע שהתחלת לוותר על עקרונות, התחלת להשאיר פתחים, שאתה להיות, התחלת להיות ככה רופף, אין ולאו ורפיה בידי, כן, לא, לא מוחלט עם עצמך, דע לך, פה אתה נתת לעצמך, שמת לעצמך את הרגל הכי גדולה בעולם. אנשים מוותרים לעצמם, מרחמים על עצמם. באיזה תשובות? אני לא מסוגל, אני לא יכול, אני חייב. אני שומע מילים, איפה הבאת אותם? אני חייב. בואי נה, זה מותר מה שאתה עושה? זה ראוי? זה מתאים? אתה, מה, איך אתה מגדיר את עצמך? יש הרבה כאלה רוצים להתחתן. הוא מגדיר את עצמו. איך אתה מגדיר את עצמך? כבן תורה, אתה באמת כזה? אולי אתה מאחיז עיניים? אולי אתה עובר על איסור הונאה, שבאים מספרים לבחורה שאתה בן תורה, ואתה בן תורה, תורה בארמית זה שור, אתה אולי בן של שור. אתה באמת כזה? אתה לפחות חודר להיות כזה? חודר להיות כזה, זה לא במחשבה. אתה עושה פעולות משל זה? או שאתה מבטר לעצמך, יש דברים שאתה אומר, לא, אני כזה. אז אתה שקרן. אתה עובר על איסור הונאה. זה מקח טעות. למה אתה משקר? אתה אוחז במקום הזה שאתה מדבר עליו. זה פשוט נורא והיום. זה לקחת אישה ולהמלל אותה לכל החיים. היא בנתה לעצמה ציפיות. בחורה בת בית יעקב הלכה, למדה כל החיים שלה. היא תמצה. הגיעה לעבודה טובה. שברת העצמות שלה. אני אומר לכם, שברת העצמות שלה. היא תמצה כדי להשיג בן תורה, שהיא כביכול אפילו תפרנס לבן כדי שהוא רק ילמד תורה. היא הולכת, מקבלת... אבא שלה שילם כסף בשביל לקבל בן תורה. סוף הוא בא הבית, אתה רואה את הבטחה הזה. הבוקר לא קם לתפילה, לימוד תורה זה לא לימוד תורה, קיבל חסק תפחי אדמה. למה? למה? אני שואל באמת, למה? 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 אם אתה לא כזה, אז עזוב, לך. לך, לפחות אתה תשקר, תגיד מי אתה, מה אתה באמת, למה אתה משקר? אתה עושה דברים שלא על פי דרך התורה, אתה... למה אתה מגדיר את עצמך כמו ש... מה שאתה לא? תהיה אמיתי עם עצמך. אל תונה, לא תונו איש את אמיתו. דברים שאדם צריך להיות עליהם אמיתי, ישר דרך. אני בחור טוב, אני זה, אני זה. יש כאלה בחורים טובים, אתם יודעים, קוראים להם בחורים טובים, זה עבריינים גדולים, קוראים להם בחורים טובים. אני בחור טוב. זה באמת ההגדרות שלנו. אנחנו צריכים לדעת בן אדם, הלו, אתה זה, תהיה אמיתי עם הדרך שלך. ברגע שיש לך כל מיני רוחות זרות בראש, לפחות תהיה אמיתי עם עצמך. תעבוד על זה, תגיע למסקנות, תתקן את עצמך, תטפל בעצמך. העיקר הוא רוצה להתחתן, נכון? אני מבין את הרצון שלך, אבל לפחות לא בגלל זה שאתה רוצה להתחתן, אתה צריך להמלל מישהו אחר. מה אליי פעם איזו אישה? הביאה את הבן שלה למשרד, אני רוצה שהוא ייכנס לישיבה. בן אדם בכלל לא קשור, לא באזור בכלל. הוא לא יכול ללמוד אפילו לשבת דקה, הוא לא יכול. זאת אומרת, תגידי, זה נראה לך רציני, הוא יכול לשבת ללמוד? מה, מה את מביאה אותו? הוא לא יכול לשבת ללמוד, הוא דקה לא יכול לשבת ללמוד. אז היא אומרת, מה אני אעשה? הוא עושה לי בעיות בבית. אתם יודעים, מה, מזרק את הבעיות שלך עליי? אתם מבינים? היא מצאה עכשיו איזה הוסטל, אתם מבינים? יש רב, קח אותו! תגידי, מה אני, מה אני, פתחתי פה צער בעלי חיים? מה אני פתחתי פה? מה, אני לא מבין, איזה מין שיגעון זה? אני לפעמים לא מבין את האנשים, למה אתה מעונה אותי? למה? מה אני, מה אני, עשיתי לך משהו רע? מה יש לך צרות לזרוק אותם עליי? איפה השכל? קצת היגיון, קצת. פעם היה לי ישיבה ביהוד. היה איזה אחד, היה רוצה להרוויח כסף. הוא מרוויח כסף על זה שהוא מכניס אנשים לישיבות. היום מביא לי אנשים, אני אומר לך, אני לא צוחק אתכם, עכשיו אני מדבר אתכם ברצינות, אנשים שבבית משוגעים לא יקבלו אותם. מעוותים. אני תגיד לי, מה אני איתך? יום אחד כבר קיבלתי עצרי עדויות, תגיד לי, מה קורה איתך? כתוב פה בחוץ בית משוגעים, הוסטל. מה אתה רוצה? אני רוצה לעבוד. אתה עובד, אתה רוצה לעבוד עליי? מה אתה רוצה? קיבלתי כבר עצבים, כבר. וואלה, בן אדם לא נורמלי. אחד אחרי שעשר כאלה הוא מביא. כל אחד שהוביא הוא מקבל כסף. לא תגיד לי, מה אתה עושה כסף עליי? מה, מי אתה עושה כסף? למה אתה משקר? מה, זה מתאים, זה נראה לך מתאים לישיבה? קצת מוח. זה לא יומן. אדם צריך לדעת להיות ישר דרך. שולחים, הולך בתום, הולך בטח. רבותיי, מתקרבים חג שבועות.
כל אחד מאיתנו, תאמינו לי, יש לו את הכוח. הקדוש ברוך הוא נותן כוחות, נותן כלים, בפרט למי שמרים עיניים למעלה ומתפלל. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. הוא אומר הרב חידה, מה זה יקראו באמת? אחד אומר, אומר רב חידה, אחד אומר, קראתי לו באמת, אמרתי לו, אני רוצה לזכות בפיס, ולא זכיתי. אומר הרב חידה, יקראו באמת, זה לא באמת, באמת זה על דבר אמת, זה על התורה. על דברים רוחניים, אתה תצעק בכוח, אתה תקבל. זאת אומרת שמי שמגיש בקשה מקבל. השאלה, מי מגיש את הבקשה ומי לא? מי שלא מקבל, כנראה שלא הגיש את הבקשה, או שלא הגיש אותה נכון. צריך פשוט להתפלל. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שבאמת רבותיי נזכה לקבל תורה מחדש, בלי שם זכר של אונס כלל ועיקר, עם הבנה טובה, עם גישה נכונה לחיים, ולדעת לסגור את כל הפתחים, ולא להכניס את כל הרוחות הזרות האלה שעושים אותנו שוטים, רוח שטות, אז ודאי על ידי זה נוכל באמת להגיע לעבודת השם בצורה נכונה, נזכה לגאולה שלמה בקרוב בימינו, אמן ואמן.